באנגלית היום הרופאים אומרים שכמה שאדם יש לו יותר הכרת הטוב, הוא נהפך להיות בן אדם יותר שמח. כמה שאדם מכיר טובה יותר לחברו, הוא נהפך להיות יותר שמח. אז אני מבקש מכם, אחים יקרים, נקודה ראשונה, בכל דבר בחיים, בכל דבר בחיים שלכם, גם חשבון חשמל, חשבון ארנונה, גם שאתה משלם כסף, גם שאתה הולך לעבוד, תודה רבה ריבונו של עולם שאני יכול ללכת לעבוד. יש אנשים לא בריאים, מקבלים ביטוח לאומי. הם יושבים בבית ולא עובדים, מקבלים קצבת נכות של ביטוח לאומי. תאמינו לי, אחים יקרים שלי, שהם היו מתחלפים איתכם והיו אומרים, תן לי כוח לעבוד, תן לי להיות בן אדם בריא, להביא כסף הביתה בזיעת אפיך תאכל לחם, שאני לא אצטרך לטובות של בני אדם אחרים. כי לעבוד זה אומר שאני בריא. תודה רבה לך ריבונו של עולם שאני יוצא לעבודה. תודה רבה לך שיש לי חוכמה בינה ודעת לייצר דברים בעבודה. תודה רבה לך ריבונו של עולם שאני יכול לתת צדקה לעניים. עוד מעט יש מחצית השקל מתנות לאביונים, שאני יכול לתת מחצית השקל לעניים. תודה רבה לך ריבונו של עולם שאני יכול ללמוד תורה, שאני יכול ללמוד תורה. אתם יודעים איזה תורה אתם לומדים עכשיו? אתם יודעים איזה תורה אתם לומדים עכשיו? תורתו של השם יתברך, תורתו של בורא עולם. אתם יודעים איזה מצווה אתם עושים עכשיו? אל תחשבו שאתם קלים בעיני השם יתברך. המצווה הגדולה ביותר בעולם, והגית בו יומם ולילה, אומרת התגמרא, המשנה במסכת פאה, ותלמוד תורה כנגד כולם. אתם עכשיו זכיתם, תעצים את הרגע.